ברוכים הבאים לסרטון שלי של פרסון. אנחנו רוצים לראות עכשיו את קבוצה שלי ריאל מדריד בפרו אבולושן 2016. כפי שאתם רואים, אני לא הרשיתי שבנמה ילך לאייקס כי הייתי בשלב הבתים. אז מה שנעשה כרגע, אני בערך עושה סרטונים כאלה, יודעים שלי בקטנה. עכשיו אני לא רוצה לשחק במשחק הזה. עכשיו 0-0. אני עליתי במקום החמישי בליגה. לי 2 מיליון. להגיד לכם למה אני עם 2 מיליון? בדרך כלל ריאל מדריד ולא ב2 מיליון. בדרך כלל אני עם המון כסף, כי יש בחורות שמורידים לכם את זה ואתם לא מספיקים לעשות את זה, ושיהיה לכם המון כסף. למה אתם רואים שאני לא עושה סרטון עכשיו? כאילו כבר יצא 2017, למה הוא לא עושה את זה? אז בגלל זה ארצ'י לא התקין עדיין את הפרו 17, אבל אולי בהזדמנות אז אח שלי יצליח להתקין את זה. עכשיו יש לנו גביע. כפי שאתם רואים, אחרי שני הגביעים יש לי משחק ליגת האלופות מול אייקס. אז אני אשדר את זה בפרק הבא. ביי ביי.